מרגשת האמת להיות פה, לדבר על הנושא הזה. כל פעם שדיברתי עליו, היה לי כזה בערך פי שתיים מהזמן, אז אני מבטיחה שאני לא אעבור על הזמנים, אבל אם יש שאלות אחר כך משהו, אני פה כל היום, וממש מוזמנות, מוזמנים לגשת. דבר שני זה שחלק מהתכנים יכולים להיות קצת קשים, אם משהו לא נוח, קשה למישהי, אפשר לא להסתכל, אפשר לצאת, זה ממש סבבה. אז בגדול, בין המאבק לזכויות בעלי חיים והפמיניזם יש קשר מאוד מאוד חזק, בא לידי ביטוי באידיאולוגיה, בא לידי ביטוי בפרקטיקות, אבל לפני שאני מדברת על התמונה הגדולה, אני רוצה לדבר על עצמי. מבחינתי, להפסיק לאכול בעלי חיים, לעבור לטבעונות, הדבר הכי רדיקלי, הכי מהפכני שיכולתי לעשות, שעשיתי בחיים שלי, זה להסתכל על משהו שהוא כל כך יסודי אצלנו, ופשוט להבין שהוא משהו בסיסי באיך שאנחנו חיים בעולם הזה, הוא דפוק לגמרי. ועד אז הייתי כזה, כאילו מתנדבת בדברים, והייתי כזה, הייתה לי כל מיני מודעות חברתית וזה, אבל זה באמת עשה את השינוי המהותי. והמעבר שלי לטבעונות, ההכרה בזכויות בעלי חיים, בהבנה של השיעבוד שלהם, בהבנה של הפוליטיקה שמאחורי זה, היא בעצם מה שאפשר לי גם להגיע לפמיניזם. זה דרך אגב פסגת המצגת, אז כאילו, אם לא אהבתם את הגיף, אז ביי. הפמיניזם הרדיקלי שלי, הפמיניזם הרדיקלי שלי התפתח ממש בעקבות הטבעונות שלי. זאת אומרת, אז חשבתי כזה בסדר, כן, אני שווה. אבל זה אפשר לי להבין את איך שהמערכת מסתכלת על גופים, על נשים, על מי שאינם גברים, את איך שמשעבדים גם אותנו, את איך שגם אותנו חושבים שהגוף שלנו הוא כלי. ובעצם ההכרה הזאת אפשרה לי להפוך להיות גם לפמיניסטית במלוא המובן, ההכרה שהשחרור שלי את בעלי החיים, קשורה לשחרור שלי את הגוף שלי, להשתחרר גם מלאכול אותם וגם באמת לייצר להשתחרר בעצמי. דיכוי באופן כללי עובד בצורה די דומה בכל הדיכוי. זאת אומרת, איזושהי קבוצה רואה שונות בינה לבין קבוצה אחרת, היא מסתכלת על השונות הזאת ומתוכה היא מחליטה שהתכונות שלה הן טובות יותר, בגלל ההנחה הזאת שהיא לא מבססת על כלום, חוץ מכל מיני הצדקות ותירוצים, היא גוזרת לעצמה זכויות יתר ומבססת מערכת שלמה שמנציחה את זכויות היתר האלה. בקיצור, פריבילגיות, גברים לבנים מאוד אוהבים אותם. אז בעצם האידיאולוגיה הבסיסית שמתקפת גזענות, ספיציסיזם, את העליונות האנושית על בעלי חיים, סקסיזם, את העליונות הגברית על נשים וכל מי שאינם גברים, היא אידיאולוגיה די דומה. אנחנו נתמקד בסקסיזם וספיציסיזם במקרה הזה, אבל אתם תוכלו לשים לב שגם יש נגיעות של גזענות, כי הכל קשור. החפצה זה הדבר הכי בסיסי בעצם שקיים, וקושר בין הדיכוי של בעלי החיים והפטריארכיה והדיכוי של נשים. החפצה, הסתכלות על מישהו, מישהי, כחפץ, ככלי, כמשהו שהוא נתון לסיפוק של זרחים, תשוקות, תאוות או רצונות של מישהו אחר, ולא כאינדיבידואל שהוא בא לצרכים עצמאיים. אנחנו מאוד מבינות את זה ומבינים את זה כשזה מגיע לבעלי חיים, בדרך כלל האנשים שבחדר הזה, זה בדיוק מה שעומד בבסיס גם של דיכוי של נשים. אנחנו מסתכלות על אלימות מינית, שזה אחת התופעות הכי רווחות מבחינת פגיעה בנשים. זו התפיסה הבסיסית, שאישה היא לא אדם אינדיבידואל עם רצונות וצרכים וחירויות משלו, אלא איזשהו כלי לשרת. יש המון שותפות גורל בדיכוי של בעלי חיים ונשים. דוגמה אחת זה איזושהי התייחסות לנשים ובעלי חיים כמישהו שנתון לבעלות. מאוד ברור לנו כשזה מגיע לבעלי חיים שהם עדיין רכוש מבחינה משפטית. נשים במהלך ההיסטוריה היו רכוש, במקומות מסוימים הם עדיין, בין אם זה ממש בחוק, בין אם זה תרבותית. גם אצלנו, שאנחנו כאילו מדינה ליברלית מתקדמת, אם אנחנו חושבות על המילה הכי פשוטה של בעל, כשמישהי מתחתנת עם מישהו, אם אנחנו חושבות על התפיסה הזאת שהוא יכול להשות לה ולא להשות לה דברים, עדיין קיים. אלימות בבתים. נשים וילדים שברחים מאלימות בבתים ומגיעים למקלטים מדווחים באחוזים מאוד גבוהים ונתונים מהצעות הדייט, אני מניחה שנתונים כאן דומים, על אלימות בבתים גם כלפי בעלי החיים. ויותר מזה, יש נשים שמגיעות למקלטים אחרי שהן ברחות מאלימות בבתים ואומרות שאחת הסיבות שלקח להם כל כך הרבה זמן לצאת היא בגלל שהגבר איים על פגיעה בבעל החיים בבית. נישואים נישואים בבעלי חיים, משהו שכולנו מכירות, קורה על פי חוק עדיין. נישואים בנשים יכול להופיע עדיין, במהלך ההיסטוריה זה היה מאוד דומיננטי, בעיקר בנשים עניות, בנשים שחורות. דוגמה פה,
איזשהו דוקטור שלא חשוב כמה פעמים קלטתי את השם שלו, אני לא מצליחה לזכור אותו, כי לא מגיע לו שאני אזכור אותו. אני חושב אבי הגינקולוגיה המודרנית היה עושה ניסויים בנשים שחורות בתקופת העבדות, ובדיוק מה שאנחנו מכירים מבעלי חיים, היה חותך בבשר החי, היו מצדיקים את הכאב שלהם כתגובות מכניות, משהו מאוד דומה. הפרדת משפחות, שוב, פרקטיקה קבועה ורגילה בתעשיית המזון מהחי, דוגמה הכי קלאסית של עגלים שמופרדים מהאימהות שלהם שנייה אחרי ההמלטה. במהלך ההיסטוריה גם יש משפחות ונשים אנושיות שסבלו מזה. פה דוגמה מישראל, שנות ה-50, חטיפת ילדי תימן והלבן. דוגמה מאוד חזקה לקשר בין דיכוי של בעלי חיים ודיכוי של נשים, שימוש בסקסיזם בתעשיית המזון מהחי. עכשיו, סקסיזם זה משהו שמשתמשים בו באופן גורף, כשמנסים למכור לנו משהו, פרסומאים מניחים שהאינטליגנציה שלנו היא ברצפה, ומנסים ללכת על המחנה המשותף לכאורה הנמוך ביותר, מאוד מאוד בולט באופן בלתי פוסק בתעשיית המזון מהחי. אנחנו כל הזמן רואים שימוש בגוף של נשים, כשמנסים למכור לנו פיסות של בעלי חיים בלחמניה. אנחנו רואים עוד דוגמה של סקסיזם, בעיקר בתעשיית הדיאט, שאז סוף סוף פונים לנשים, כאילו אז נשים הן פתאום צרכן רלוונטי, עושים את זה תוך פגיעה בדימוי העצמי שלנו, תוך אידיאליזציה של הפרעות אכילה, כשמדברים איתנו כל הזמן על הדיאט ואיך אנחנו צריכות להיות. המון מתעשיית הדיאט הזאת, זה כמובן מוצרי חלב שפוגעים באופן מאוד מהותי בבעלי חיים. יש דימויים שהם ממש על גבול הפורנוגרפיים, אם לא יותר מזה, כשמנסים למכור לנו מוצרים מהחי. המקרה הזה, אגב, של בורגר קינג, שגם האימג' וגם הטקסט הם מאוד בוטים, משהו שכנראה לא היה עובד בתעשייה אחרת. האישה שמצולמת שם לא ידעה שמשתמשים בתמונה שלה. עשו את זה בניגוד לרצונה. כשהיא גילתה את זה לקח לה כמה שנים עד שהגיבה, כשהיא הגיבה בצורה פומבית היא ענה שהחוויה שלה הייתה חוויה של אלימות מינית, חוויה של אונס. מקרה ספציפי שאוהבים לעשות בתעשיות האלה זה לעשות איזשהו בלבול בין נשים לבעלות חיים. אוהבים להציג לנו בעלי חיים בתעשיית המזון מהחי עם סממנים מאוד נשיים. עושים מין בלבול כזה בין נשים לבעלי חיים, מציגים אותם בצורות פרובוקטיביות, מיניות. זאת אומרת, זה בואו שאנחנו פונים פה לצרכן הגבר, עושים את זה גם לנשים, זאת אומרת, פרסומות למסעדות דגים למשל. בעצם מנסים לבלבל את הצרכן הגבר בתאוות הצעיר שלו, אמור להגיש תשוקה, לא ברור איזה סוג של אהב הוא אמור להגיש, ולפעמים משתמש במילים הרבה יותר בוטות לתאר את זה, כי זה ברור שלא, אתם יודעים, ברור שהם רוצים שנתקע אותם, השאלה היא איך. זו איזושהי דוגמה מישראל שהיא מאוד בוטה בעיניי, ב-2012, לא כזה ממזמן, תחילת המהפכה הטבעונית, נכון? ככה למדתי אתמול. כל תל אביב הייתה מפוצצת בבאנרים ענקיים של הדבר הזה, שזה בעלות חיים עם מאפיינים נשיים, כאילו ליפסטיק, סים מעוגלים, והמילים זה כזה תשוק, כאילו passion, desire, תשוקה, תאווה. זה היה בכל העיר, לא הייתי מילה של בכל את זה. פרסומת לטעם העיר, זה פסטיבל אוכל שהיה קורה בתל אביב פעם בשנה, הוא הפסיק, לא יודעת למה, אבל טוב שכך. אבל פרסומת לפסטיבל אוכל, דעתי היה גם חתומה עליו, זאת אומרת, זה ממש משהו בסיר המיינסטרים. ביזוי נשים על ידי השוואה לבעלות חיים. הקטע הזה של לנסות לבזות בני אדם על ידי השוואה לבעלי חיים, הוא לא משהו ייחודי שקורה לנשים, עושים את זה באופן עקבי כדי לנסות לעשות דה-הומניזציה לבני אדם. עדיין כשעושים את זה עם נשים, יש לזה מאפיינים מאוד מאוד ספציפיים. הם נחלקים לשניים. אחד זה לנסות לשפוט אותנו על סמך המיניות שלנו. זאת אומרת, אם אנחנו נהיה מאוד מיניות, אנחנו מאוד פעמים נהיה חתלתולות, שפנפנות, זה יכול להיות בסמיכות, כאילו חתלתולות מין, פרגיות. זה כשאנחנו עומדות באיזשהו סטנדרט של מיניות שנדרש או מצופר או משהו כזה מאיתנו. הדרך השנייה שמשווים נשים לבעלי חיים זה כשאנחנו חורגות מההתנהגות המצופה מאיתנו או מהמראה החיצוני. אם יש איזושהי חריגה, אם אנחנו מרשות לעצמנו לדבר או לראות בצורה מסוימת, אנחנו נהיה המון פעמים בהמות, כלבות, פרות, דבות, תוך יש עוד משהו ששכחתי, וזה תמיד קורה כשנשים חזירות, וזה תמיד קורה כשיש איזושהי חריגה.
אם השנו לעצמנו להתלבש לא כמו שציפו מאיתנו, אם השנו לעצמנו להיות אסטטיביות מדי. פירוק הגוף. אצל בעלי חיים אנחנו יודעים איך זה קורה, וזה קורה בצורה הכי פיזית, הכי יומיומית, שחותכים את בעלי החיים לחתיכות ומגישים את זה לאנשים. הדבר הזה קורה, במקרה של נשים יקרה בצורה מטאפורית, זה יכול להיות בהשוואה לבעלות חיים, אנחנו מכירים את ה... עובדנו מכירים את זה כבר. זו דוגמה של פרסומת שהייתה למסעדת פצעים בחיפה לפני כמה שנים, גם עשו את החלוקה האיקונית הזאת, ואחרי שהוציאו את זה, אז כמובן שגם היה גל מחאה פמיניסטי, ואז אמרו לנו, אבל מה אתם רוצות? זה בסדר, יש גם גבר, ושחררו את התמונה של הגבר כמה ימים אחרי זה. עכשיו, א' לא. כאילו, המטרה שלנו כפמיניסטיות היא לא שיחפיצו גם, היא לא שכולם יחפצו, היא שאף אחד לא יחפץ. דבר שני שמדהים בעיניי בדבר הזה, הוא אפילו שהם כאילו מנסים, הם לא באמת מצליחים. כי האישה מוצגת בפוזיציה מאוד מאוד כנועה, והיא מסתכלת למצלמה, ורואים את הפנים שלה. והגבר הוא כאילו בפוזה מאוד בטוחה כזאת, ולא רואה את הפנים שלו. זאת אומרת, גם אפילו שהם כאילו מנסים להגיד זה אותו דבר, פשוט לא מצליח להם, כי איך שמסתכלים על נשים בחוויה שלנו, זה מאוד מאוד טבוע. עוד דוגמה לפירוק הגוף. כל מיני מגזינים של גברים אוהבים להקיף כזה פעם בשנה, זאת האישה האידיאלית, ואז לוקחים כזה את העיניים של הסלבית הזאת, השפתיים של זאת, פשוט להסתכל עלינו כמקטעים, כאילו לא מסתכלים עלינו כעל שלם, מסתכלים עלינו כמקטעים. פרסומות, לא רק בתעשיית בשר, אוהבות מאוד להציג חלקים של גופים נשיים. כמובן שבתעשיית הבשר עושה את זה ביתר סט. דוגמה מדהימה בעיניי, שגם היה נשים כמוצר צריכה, אם אנחנו חוזרות לנשים כחיות וחיות כנשים, גם חתיכה, גם הריבוב הזה של התשוקה והתאווה. זו דוגמה מאיזושהי פרסומת לחנות קונספט, זה כאילו מתוחכם. חנות זה קצבייה, קצבייה אבל אליטיסטית. וכשרואים אימג'ים כאלה, והוא כל כך מוטים, זה גם לא מפתיע שלפעמים החיתוך של נשים כן מגיע גם למציאות, והמון פעמים, גם בסרטי פשיעה וגם פשיעה אמיתית, נשים מבוטרות. נשים מבוטרות לחתיכות שלהן בפשעים מיזוגנים קשים. שליטה במערכת הלוויה, או שאיפה לשלוט במערכת הלוויה. אצל בעלי חיים, שוב, הדבר הכי בסיסי בתעשיית המזון מהחי, הוא השליטה במערכת הלוויה. אם אנחנו מדברים על דוגמה מצוינת, זה תעשיית החלב כמובן, החל מהשלב של שחיטת הזרע, שבו מנצלים דווקא במקרה הזה את הזכרים. אם מישהו לא ראה את התחקיר של אנונימוס בסיון, אני מאוד ממליצה. בקטע של זה קשה, אבל תראו את זה. החל בהיריון הכפוי, בהפרדה, זהה כמובן, שליטה מוחלטת בתעשיית, באמצעי הלוויה, וזה קורה כמובן גם בתעשיית הבשר, כל הרעיון של ייצור בעלי חיים על סמך שימוש בגופים שלהם. גם במקרה של נשים יש ניסיונות לשלוט באמצעי הלוויה שלנו. דוגמה שנחשפה ב-2013, לא כזה ממזמן, שכשנשים מגיעות מאתיופיה, המדינה הייתה לוחצת עליהם, אם הם רצו להיכנס, לקבל זעקות נגד הרעיון, והייתה הנחה שוב שהנשים האלה שהן נתפסו אתם יודעים, אתיופיות, נתפסו בחדה הישראלית כפחות משכילות, כפחות יודעות, כי לא יכולות בכלל לשלוט בעצמן, אפילו עליהם לחצים מאוד מאוד פסולים כדי לקבל את הזעקות האלה. עוד דוגמה, הוועדות להפסקת הרעיון. הוועדות להפסקת הרעיון זה משהו שאישה שרצה לעבור, כל אישה בישראל שרצה לעבור הפלה, צריכה לעבור אותה, זה יחסית מתקדם, יש מדינות שאין בהן בכלל יכולת לעבור הפסקת הרעיון. פה יש, כל אישה שרצה לעשות הפלה, צריכה לעבור ועדה. עכשיו יש סטנדרטים מסוימים שאם את מגיל מסוים, אם את לא נשואה, אז כנראה שיאשרו לך וזה יהיה חותמת גומי. אבל אם נגיד את נשואה, ונכנסת להיריון לא רצוי, מהבן זוג שלך, והחלטתם שאתם לא רוצים לגדל את הילד, המון פעמים נשים במקרה הזה הולכות לוועדה, והן נאלצות לשקר, והן אומרות שהן נכנסו להיריון ממישהו אחר, ואז הן עוברות את ההפלה. עכשיו אם הזוג הזה בסוף מתגרש, והגבר הולך לבית הדין הרבני. אז הוא בא ואומר, בגדה בי, לא מגיע לכלום. ובית הדין הרבני ישלול ממנה את כל הזכויות שלה. סחר. בעלי חיים,
שוב, כולם בחדר הזה מכירים את זה, התפיסה הבסיסית של בעלי החיים בתעשיית המזון מהחי היא שוב משהו שאפשר לסחור בו, שהם יצורים שנתונים שוב לבעלות שלנו ולכן מותר לנו לסחור בהם, שהן מכונות לייצור מזון וככאלה מכונות לייצור כסף. התפיסה של סחר בנשים היא יכולה להיות מורכבת יותר, זאת אומרת זה יכול להיות, המקרים הכי חזקים היא שבאמת חוטפים נשים ועושים את זה. בישראל היום מוחזקות נשים ממדינות זרות בניגוד לעצונן אחרי שלקחו להן את הדרכון והן מוחזקות בתעשיית הזנות. אני אקריא לכם כי אולי לא רואים, זה טקסט שכתבה קורבן סחר בישראל. זה לא הכסף שמאפשר לך לגעת בי, מה שמאפשר זה שאתה מתעלם מהעובדה שאני בן אדם. אם היית מרגיש מה שאני מרגישה תוך כדי, היית מבין שאין סכום ששווה את זה. אז זו הדוגמה אולי הכי בוטה של סחר בנשים. השאלה היא גם מה זה עושה לנו מבחינה תרבותית. זאת אומרת, אם נשים זה משהו שאפשר, עם מין, עם נשים זה משהו שאפשר לקנות בכסף. אז מעבר לדיון שהוא דיון מורכב על נשים בתעשיית המין, ויש גם את הקולות שאומרים, יש חופש של כל אחת לעשות מה שהיא רוצה, השאלה היא, מעבר לזה, איך אנחנו תופסים נשים בחברה? אם זה משהו שאפשר לקנות, לא יודעת. אכילת בשר נחשבת לדבר מאוד גברי. וזה במהלך ההיסטוריה היה. זאת אומרת, בתקופות מוקדמות, תקופות של מלחמה, של עוני, נשים היו יכולות לחטוף מכות אם לא היה בשר על השולחן. כי הגבר שלהם חווה את זה כזלזול בגבריות שלו. תקופות אחרות הן היו מבשלות, זאת אומרת, היו מבשלות את החיות, אנשים גם היה מפגד את התהליך הזה של להפוך את בעל החיים למשהו שיותר דומה לאוכל, הן אומרים פעמים לא היו אוכלות אם לא היה מספיק. אז יש איזושהי הנחה שבשר נחוץ לשימוע של כוח של גברים, ובגלל זה גם גברים אוכלים יותר בשר, ואז זה מין מעגל כזה שממשיך לחזק את התפיסה הזאת, שבשר זה משהו גברי. בגלל זה גם המון גברים שבוחרים לא לאכול בשר, זוכים לזלזול בגבריות שלהם, זוכים לזלזול בכאילו נטיות שלהם, whatever, לא ש- there's something wrong with that, אבל זה אחת התפיסות החברתיות המאוד מאוד ידועות. מתי פתאום כן שמים בשר אצל נשים? פתאום נשים חוזרות לאכול בשר, כאילו אנחנו מפסיקות לאכול סלט וחוזרות לאכול בשר, שוב שזה בשביל ההנאה הגברית. ופרסומות עוד פעם, עם האימג'ים האירוטיים פורנוגרפיים האלה, והפרסומת הזאת מדברת על, היא תגיד לך שהגודל לא משנה, היא משקרת. זאת אומרת, זה ברור שיש פה איזשהו, שוב, משחק של מיניות, עדיין, יש הבדל, כאילו, כשזה הצריכה הנשית, כשמשתמשים בנשים, אז זה כאילו לאכול אותן. כשזה גברים, אז שוב, עדיין הפנייה היא לגבר, זאת אומרת, עדיין הפנייה היא, זה עדיין אותה קריצה של, היא רוצה לאכול בשר, אבל איזה בשר? זה אותך, אתה צריך לאכול בשר כדי להיות גבר שתהיה נחשק על ידי נשים. יש לנו היסטוריה מאוד חזקה של מאבק משותף. בגל הישון של הפמיניזם, התקופה של הסופג'יסטיות, הייתה נוכחות מטורפת של נשים בתנועה לזכויות בעלי חיים. וגם בתנועה לזכויות הילד. אנחנו מדברים על תקופה של אנשים עדיין לא הייתה זכות הצבעה. ובזמן שהן נלחמו על הזכויות האלה שלהן, הן פעלו בלי הפסקה לטובת בעלי חיים. זה איזושהי פיישה שנקראת פיישת הכלב החום. כמה נשים נכנסו בזמן שהלכו איזשהו ניסוי בכלב, הן הזדעזעו, הלכו, סיפרו את זה לכולם. היה שם סיפור שלם, אפשר לקרוא על זה בבלוג שאני מאוד ממליצה עליו, שנקרא נילס בגמלאות, עם המון חומר על הנושא הזה. נשים נלחמו להיכנס ללימודי רפואה באותה תקופה, שוב, אין להן זכות הצבעה עדיין, ועדיין המון מהן לא התפשו ולא הסכימו לעשות ניסויים בבעלי חיים בתקופה שהן נלחמו על הזכויות האלה שלהן. דוגמה לאיזשהו ציטוט של יושבת ראש איגוד הצמחונות, שהייתה גם סופג'יסטית וגם לחמה לזכויות ילד, דיברה על זה שצמחונות היא קודם כל שאלה שלנו, מתוך זה שמופקד עלינו, על הנשים, לבשל חיות מתות. גם תגובות הנגד שראינו במהלך ההיסטוריה, יש להם מאפיינים דומים. תגובות נגד כשמאבק מתחיל להצליח,
מנסים כמובן, מי שבעלי הכוח, אלה שעשו את ההבחנה מלכתחילה, מנסים לעשות איזושהי, השתקה של המאבק. אז זה נעשה על ידי שתי דרכים. אם זה דמוניזציה, זאת אומרת, התייחסות לפעילות, לזכויות נשים, כסונאות גברים, מנסות לשלול מהם את כל הכוח שלהם, שזה קצת נכון. אבל כמשהו מאוד דמוני ולא זה, גם אנחנו חווים את זה, אומרים שאנחנו אלימים, אומרים שאנחנו שונאים בני אדם. עכשיו, הדרך השנייה שתגובת נגד באה לידי ביטוי זה הקטנה של המאבק. התייחסות מזלזלת אליו כמשהו טרנדי, כאילו אנחנו מקיימים את טרנד הטבעונות. או טרנד, היא עושה הצעה כי מדונה העלתה איזושהי תמונה לאינסטגרם שלה. השאלה היא מה אנחנו עושים מפה. כי פעם השותפות הזאת הייתה הרבה יותר חדה ומובהקת, ובשנים האחרונות לפעמים גם יש איזושהי קצת סוג של היפעדות במובנים מסוימים. שתי דוגמאות מהשנים האחרונות. הקמפיין למאבק למיגור הזנות עשה לא מזמן איזשהו, ממש לא מזמן, איזשהו מהלך של פוטרק כזאת, שנשו איתה לכנסת וגם לתל אביב וירושלים, והם מכרו שם סנדוויצ'ים, שהם קוראו להם סנדוויץ' על שם, כאילו שמות של נשים, כשהמסר שלהם היה נשים הן לא חתיכות בשר. וזה נכון, נשים הן לא חתיכות בשר. הבעיה היא שמה שכן היה בתוך הלחמניות האלה, זה חתיכות בשר, מבעלי חיים. דוגמה של, הדוגמה השנייה זה של איזשהו סרטון של פיטה. פיטה חוטאים לפעמים בסקסיזם. הסרטון הזה זה דווקא לא, הבאתי בכוונה דוגמה אחרת, לא את כל הדוגמאות שהם עושים אימג'ים שמאוד דומים לאימג'ים של תעשיית הבשר של שימוש בגוף של נשים. פה זה דווקא איזשהו סרטון שהיה שדיבר על זה שכשאתה נהיה טבעוני, אתה נהיה גב גבר ואתה מדהים במיטה, מה שהוא הציג זה אישה פצועה, חבולה, שפשוט הגבר שלה מפגין כלפי האלימות בזמן שהם, עושים סקס. אבל לא חייב להיות ככה. זה איזושהי דוגמה מפעולה של קבוצה שהיה לי את הכבוד להיות בה, שפעלה פה לפני כמה שנים, שנקראה פמיניסטיות למען בעלי חיים. במקרה הזה הייתה איזושהי פנייה, זוכרים את הסקיניקאו שהיינו קודם, שגם משתמשת כמובן בחלב, וגם פוגעת בנשים על ידי הדימוי של הגוף. אז הייתה איזושהי פעולה של לצאת נגד זה. בעצם לשתף, לעשות איזושהי זיקה שמשתפת של אף אחד לא, צריכה לסבול מהפטריארכיה הזאת, מהדיכוי הזה שפוגע בכולנו. אז השאלה היא איך עושות ועושים את זה. דבר ראשון שחשוב להבין הוא לכבד, שתהיה איזושהי שותפות, שתהיה איזושהי סולידריות. אם אתם לא מתחברים לזה, אם אין לכם כל מה שאמרתי וכל מה שזה לא מעניין אתכם פמיניזם, עזבו, אדבר על זה. הטיעון של בעלי החיים הוא מספיק חזק איכשהו, בלי לעשות שום השוואות, בלי להיבב עוד דברים, דבר על בעלי חיים נטו. אבל אם עושים את זה, זה חייב להיות מתוך תפיסה, מתוך הבנה, מתוך שותפות באמת, ורצון להפסיק גם את הדיכוי של נשים. שזה מביא להבנה שהמאבק הפמיניסטי לא הסתיים. פעילים למען זכויות בעלי חיים אוהבים לפעמים בדוכנים להגיד, כן, כמו שפעם נשים היו מדוכאות ולא הייתה להם זכות הצבעה ועכשיו יש להם, אז ככה גם בעלי חיים. אז לא. יש לנו זכות הצבעה, עדיין. יש המון המון דיכוי של נשים, אלימות מינית זה משהו שהוא שגרתי, שוב, מבחינת היומיומיות שלו, באופן דומה לדיכוי של בעלי חיים, לא בממדים, לא בעוצמות, אבל מאוד יומיומי. תחיות של סבל זה משהו שפעילים לזכויות בעלי חיים אוהבים לפעמים לעשות, להגיד, טוב, בסדר, אבל מה אכפת לכם? הייתה איזו כתבה על הנושא הזה אתמול בארץ, שהייתי שאחד הטוקבקים, זה נחמד טוקבקים, אחד מהם כתב לי, על מה את מתלוננת, כאילו מה הבעיה שלך בקיום הפריבילגי שלך. אז כן, אנחנו כנראה לא סבלות כמו בעלי חיים. אנחנו לא מולדות ומשועבדות כל החיים שלנו מפיתוחות, נטבחות בהמוננו. זה לא אומר שעדיין לכל יצור חי באשר הוא, אין זכות לממש את מלוא החירויות על הגוף שלו. כשמתחילים בתחויות סבל, אגב, אנשים מגיעים גם לדברים אבסורדים בתוך בעלי חיים, עזבו, מיותר. דבר אחרון שחשוב בהקשר הזה, פירוק של הסקסיזם בתנועה לזכויות בעלי חיים. שזה אומר לא להשתמש בכלים האלה, זה כלים תקניים, זה כלים של התעשייה.
המאבק שלנו הוא כל כך חשוב וצודק מדי, בשביל שבכלל נצטרך להידעדל לשימוש בכלים פוגעניים. דבר שני בפרק של סקסיזם זה לא לשתוק אם אנחנו רואים אלימות מינית, אם אנחנו רואים דיכוי של נשים בסביבה שלנו, בפעילות שלנו, בהפגנות. גם כי זה הדבר הנכון והצודק, וגם כי אחרת אנחנו מאבדים פעילות, ויש פעילות טובות שלפעמים נעלמות בגלל שהן הרגישו לא בטוחות כנשים. ואסור שהדבר הזה יקרה, שוב, בטח מתוך ההבנה ההיסטורית שנשים נלחמות למען בעלי חיים, בטח מתוך ההבנה שקהל יעד מאוד מאוד חזק הוא נשים. אז זהו בעצם, זה הגיף האחרון שלי. אנחנו יכולות להשתחרר כולנו ביחד, לזכור שאף אחת מאיתנו היא לא חתיכת בשר, ולעשות את זה. תודה.